ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו בעזרת השם יתברך, נקרא השבת פרפת כי תצא, ואנחנו בעזר השם יתברך נשתדל בשיעור הזה לדבר על מעלת כמה שהרב רבי יוסף חיים, גאון וזמף ותפארתנו, שהשבוע בעזר השם בי"ג אלול זה יום ההילולה שלו, ומרן הרב אבא עליו השלום תמיד היה משתדל לדבר מההלכות שלו ומדרכו בשבוע או ביום של ההילולה שלו. וגם נזכיר מעט מזכותו של הגאון הצדיק הפחח, רבי חכם מנחם מנשה, בעל אהבת חיים, שהרב אבא עליו השלום, עליו השלום, היה רגיל לומר עליו, שהוא אחד מלמדוו צדיקים, לא הראשון שבהם. ככה, דבר מבהיל. וגם הוא, כל הספר שלו, אהבת חיים, מי שמכיר ורואה, כולו ממשיך את הפסקים של גאון ותפארתנו בעל הבן איש חי, ממש באופן שיטתי, כסדר, מתחילתו ועד סופו, ויום ההילולה שלו זה י"ב אלול. אז שני הצדיקים האלה נפטרו בתאריכים סמוכים זה לזה, שניהם, ההילולה שלהם השבוע, ומספרים על הרב שרעבי שהיה מקפיד לעשות הילולה לפחח כל שנה בי"ב אלול, היה עושה לו אזכרה, מהדר בעניין הזה, כי יש ערך גדול להזכיר את מעשיהם ותורתם של אותם צדיקים. אז גם אנחנו נזכיר היום את התורה שלהם, ונתחיל מהפרשה. אנחנו בפרשה, בסוף הפרשה, שעוסקת במלחמה, כי תצא מלחמה, למלחמה לאויביך, אז בסוף הפרשה יש מצוות זכור את אשר עשה לך עמלק, חלק מהמלחמות של עם ישראל, וכדברי הרמב"ן, המלחמה הראשונה שהייתה לעם ישראל, והמלחמה האחרונה שהייתה לעם ישראל, שתהיה לעם ישראל. אותו עם שיש לו שנאה תהומית אלינו, אנחנו יוצאים ממצרים, הוא חוצה את כל מדבר סיני בשביל לרדוף אחרינו. מי יתקרב אליך? מה יש לך? בשביל מה באת? בשביל מה? ועוד, אחרי ניסים כאלה גדולים שיהיו לעם ישראל במצרים, מה עלה בדעתך שתצליח? פרעו נכשל, מי אתה? עם קטן. מלך העולם, פרעו, ראש לכל הממלכות התמוטט. אתה מעיז לבוא להילחם? חכמנו אמרו שהוא לא יכל לסבול את הצלחתם של ישראל, לא יכל לסבול את הכבוד שעם ישראל רוכש בעולם, לא יכל לסבול את אז נבעלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזי מורד, נמוגו כל יושבי כנען, לא יכל לסבול שעם ישראל כל כך עולה ומתעלה, זה היה קשה לו. עם ישראל ככה זוכה לכזה כבוד מלאכים, אני חייב לשבור את ההילה של עם ישראל, ובא להילחם. ויזנב בך כל הנחשבים אחריך. זה שנאה תאומית. אנחנו לפעמים לא מצליחים להבין את השנאה הזאת. באמת לא מצליחים להבין אותה. אתה שומע את מה שעשו הנאצים עם מחשימם, אתה לא מבין. איזה אכזריות. לא רק להשמיד את היהודים, באכזריות מיוחדת. ולצערנו הערבים, מי שרואה אותם עכשיו עם דאעש, איך הם מתנהגים אחד לשני, זה לא איך אויב נלחם באויב. זה ברשעות שאין לה אח ורע. זה ברעות, ברעות. מי שזוכר את הסיפורים, מה שהיה בפרעות תרפ"ט, יודע שלצערנו גם אלה שפה לידינו אותו סוג. אותו סוג ואותה התנהגות. וכל פעם שהייתה להם אפשרות, הם היו רעים לא פחות מדאעש. והתורה אומרת, תיזהר מהרעות הזאת. יש בעולם רעות כזאת. יש קליפה כזאת. זכור את אשר עשה לך עמלק. תזכור. אל תשכח. למה? יש לנו נטייה לשכוח. אנחנו אומרים, לא יכול להיות
שיש כזאת רעות בעולם. אנחנו מכירים יצר הרע. אומר רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, דבר חשוב להבין אותו. הוא אומר, יש שני סוגי יצר הרע. יש יצר רע שכל אחד מכיר מעצמו. הוא קם בבוקר, צריך לקום לסליחות, אומר עוד 5 דקות. מכירים? מכירים. נכון? זה יצר רע שהוא ליד היצר הטוב. זאת אומרת, לישון זה מצווה, אנחנו מברכים ברוך המפיל, נכון? אז זה מצווה לישון. אלא מאי, אומר לך, מצווה לישון, אבל עד גבול מסוים. אז זה, לקחת עוד קצת. יש מצווה לאכול, אתה אומר, לקחת טיפה יותר ממה שמצווה. וכן על זה הדרך, כן? אדם שלא מצווה להתחתן, ירחיב על זה עוד קצת. אז זה מצוות שהן באות מתוך הקדושה. אלא מה? עברת את הגבול. זה יצרה אחד. זה יצרה שהוא קרוב אל הקודש. אבל יש יצרה של רשעה. כמו שראינו, שדיברנו קודם. של אכזריות. מאיפה זה בא? מה זה קשור? למה להתאכזר? למה לשרוף אנשים? למה לעשות להם, להתעלל בהם? כן, לא. לא רוצה לתאר לכם מה עשו הארורים האלה בפרעות תרפ"ט בצפת. ומה הם עשו בחברון. ומה הם עשו כשהיו ברמה לא מזמן, לפני כמה שנים, שהיה להם הזדמנות לתפוס 2 חיילים. איזה ארורים הם. אנחנו לא מצליחים להבין את זה. למה? זה יצר רע מסוג אחר. זה רעות אחרת. את הרעות של הנחש, וכל הגון דדילי, אומר רבי יוסף חיים, עליהם אנחנו מתפללים בעשרת ימי תשובה. בעשרת ימי תשובה, שמתחילים בראש השנה, שם מתחילה ההתמודדות עם הנחש, נכון? מתי הוא מתחיל ההתמודדות עם הנחש? ביום ראשון של ראש השנה. שבא הנחש להחתיא, מה אתה מתערב, מה באת, מה אתה משודח פה. אבל הוא יש לו עניין, הוא בא לקלקל, איפה? בתוך גן עדן. תחכה בחוץ, לך לגיהנום, מה אתה בא לגן עדן? זה אדם זה יצור שכולו רעות. אומר רבי יוסף חיים, על הרעות הזאת, על הקליפה הזאת, על הקליפות האלה, 7 קליפות, 7 שמות יש לו, אנחנו מתפעלים בעשרת ימי תשובה. את רוח הטומאה האוויר מן הארץ. אבל כדי שנוכל להגיע לשם, אנחנו מתפעלים בחודש אלול על היצר הרע הראשון, שזה הקרוב אל הקודש. וזה קשור אחד לשני. כי איך היה החטא של חווה? כתוב אצל חווה, ותראה אישה כי טוב העץ למאכל, וכי נחמד על העיניים, תאב העץ להשכיל. לאכול זה לא דבר רע, זה לא איסור, אבל נמשכה בתאוות האכילה טיפה יותר, נכון? נמשכה בתאוות האכילה טיפה יותר, ועל זה, על הקלקול הזה, התלבש הנחש. זאת אומרת, אם יש 2 סוגי יצרה, על היצר הרע הראשון מתלבש השני. על העצלות, ועל העייפות, ועל הוויתור, שזה יצר שאנחנו מכירים אותו, בא הארור הזה, בא האנטישמיות. אני מתלבשת על דברים קטנים. אז לכן אנחנו 30 יום, בחודש אלול, מתפללים על היצר הרע הראשון. זה הקטן שלנו, זה שנמצא אצלנו. אנחנו מנסים להחריט אותו, שאנחנו נהיה נקיים. כשאנחנו נהיה נקיים, אין לנו שום אפשרות, אין לנו שום בעיה לקחת את הנחש, לאחוז בזנבו, כמו שעשה משה, ולהפוך אותו למטה. לקחת את הרשעה משורשה, לעקור אותה. כך הוא מסביר את ההבדל בין הסליחות והתפילות של חודש אלול, לסליחות והתפילות
שיש בחודש בעשרת ימי תשובה. רמז לאמצע הפרשה. מה הפרשה? כתוב בפרשה, לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן, גדולה וקטנה. לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה, גדולה וקטנה. מה הפירוש? יש לך, היום זה נדיר, אבל פעם, המשקלות של פעם, היה לך משקל של קילו, נכון? משקל של 2 קילו, של 5 קילו, נגיד קילו. כשאתה קונה, אתה לוקח את הקילו הכבד. כשאתה מוכר, אתה לוקח את הקילו הקל. זה אל תעשה. זה אל תעשה. זה אל תעשה. תדאג שאתה קונה ומוכר באותו קילו. אתה קונה ומוכר באיפה, איפה זה כלי של נפח, אותה איפה. סמוך לזה, מיד אחרי זה כתוב, זכור את אשר עשה לך המלאק. אומר שם הרשי, למה נשמחה מצוות מידות לעמלק? לומר לך, אם שיקרת במידות ובמשקלות, עבד עוד מגירוי האויב. למה זה קשור? זה מה שאמרנו קודם. כי אם אדם מבטא בדבר הקטן, מותר לך להרוויח. אבל לא להרוויח יותר ממה שצריך לרמות המשקלות. אם אתה מבטא בדברים ביצר הרע הקטן הזה, בא לך היצר הגדול. יש יצר הרע גדול, תזהר ממנו. הוא מתלבש על היצר הרע הקטן. וזה דבר שצריך לשים עליו לב, כמה שהדבר הזה חמור. לכן אנחנו בחודש אלול מתגברים ואומרים, כן, נעשה מסחר בקדושה. נעשה נוכל ובקדושה. נשען ובמידה. וכן על זה דרך כל הדברים שיהיו במידה. שביצר רק, אם, כי על היצר רק קטן מתלבש היצר רע הגדול. כה דיבר רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, זכותו תגן עלינו שהשבוע הילולה שלו. יש עוד דבר שקשור לחודש אלול, שאני רוצה להביא מטעם בשם רבי יוסף חיים, דבר פלא גדול. אנחנו תמיד יודעים, מכירים, שיש מושג שנקרא ירידת הדורות. נכון? כתוב עם ראשונים בני מלאכים, אנו בני אנשים. עם ראשונים בני אנשים, אנחנו, מה? כחמורים ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. כן, כך כתוב, מכירים את זה. זאת אומרת, יש ירידת הדורות. כן, ויש עוד הרבה דוגמאות שחמנו אמרו, מי שבטלה סנהדרין, מי שמתו נביאים, היו פעם הנביאים, איפה הנביאים, הלכו. כן, וכן על זה הדרך, יש בכללות גם כתוב, בבוקר תאמר מי ייתן ערב, בערב תאמר מי ייתן בוקר. זה חלק מהגלות שיש ירידה. אבל, יש גם עלייה. אומר על זה בעל הלשם, לשם היה אחד המקובלים, רבי שלמה אלישיב, אבא של הרב אלישיב עליו השלום, אז הוא אומר, הסבא שלו, הוא היה אומר שיש דבר, הוא אומר, יש תהליך אחד שבו העולם עולה, ויש תהליך אחד שבו העולם יורד. הוא אומר, יש מצד אחד, העולם מתקדם, יש העולם חוזר בתשובה. מה הפירוש חוזר בתשובה? אם פעם הייתה אלילות גדולה, היום העולם כבר לא רוצה להיות אלילי. כבר כמעט אין בעולם עובדי אלילים. אם פעם בעולם הייתה אכזריות נוראה, היום העולם לא יכול לסבול את האכזריות הזאת. כשיש את דאעש הזה, העולם לא יכול לסבול אותה. הוא הולך ומוחק אותה ומפסיד אותה, אומר, לא אתן לכם להשתולל. כשהיה גיהנום הזה של הנאצים, כל העולם מתגייס בשביל לשבור להם את העצמות. לא מוכנים שתהיה בעולם כזאת רשעה. פעם, זה היה הכי טוב, רומא, הייתה מלכות האכזריות. בבל, הגמרא אומרת, במדרש, הייתה מלכות של אכזריות. כולנו מכירים את הסיפור שהקדוש ברוך הוא אומר לרחל, בשבילך רחל אני מחזיר את הגלות למקומם. המדרש מתאר למה מנעיק הולך מבכי, אנחנו נקרא את זה בהפטרה בראש השנה, אומר כשרחל אמנו ראתה את האכזריות,
המבהילה של הבבלים, שהיו מושיבים בן בחק אמו, ואומרים לאבא שלא הולך תשחט אותו, ואם לא, אנחנו נתעלל בך. בשביל מה? בשביל מה? בשביל מה? בשביל מה? האכזריות הכי... בשביל מה? ראות שאנחנו לא... דאש כזה, יותר גרוע מדאש. על זה צעקה רחל. ועל זה אמר הקדוש ברוך הוא מניק הולך מבכי. היום העולם לא מוכן לקבל דברים כאלה. זה סוג של התקדמות שהעולם מתקדם. מתקדם. העולם מתקדם. העולם חוזר בתשובה. פעם היה ניצול של אנשים. היו מנצלים אותם, עובדים עבדים, צמיתים, בכל העולם. אנשים היו עובדים בשכר העם, היו מנצלים אותם עד הסוף. היום כבר ברוך השם העולם הבין, יש צלם אלוקים באדם. אי אפשר להתעלל ככה באנשים. ועוד הרבה דברים העולם למד לקח והתקדם. רק דוגמה קטנה, תמיד צריך לזכור את זה. היום העולם מעריץ את המדע ואת הלימוד וכו'. עד לפני 100 שנה בעולם לא היו בתי ספר. רוב בני האדם בעולם לא ידעו קרוא וכתוב. לא ידעו, רק היהודים ידעו קרוא וכתוב. שכתוב ושנתן לבניך, אז ידעו, יודעים קרוא וכתוב. עד לפני 100 שנה, רוב בני האדם בעולם ידעו קרוא וכתוב. 10% לא ידעו. האליטות, האנשים העמך לא ידעו. לפני 100 שנה החלו לאמץ את הדרך של עם ישראל ולעשות בתי ספר בכל העולם. עד לפני 200 שנה אנשים לא התרחצו כמו בני אדם. מלכי צרפת, לואי ה-14, התגאה שכל החיים שלו תרחץ פעמיים. אני לא הייתי מאחל לאף אחד לעמוד לידו. לא צריך לספר לכם איזה מחלות ואיזה צרות ואיזה זוהמה. איזה זוהמה הייתה שם. למדו מעם ישראל את מה זה מצוות נקיות. ברוך השם, עם ישראל, העולם התקדם. אומר רבי יוסף חיים, יש לזה משמעות הלכתית. הזוהר כותב שהעולם, יש לו תאריכים להתקדמות שלו, וממש זה מדהים לראות שהתיארוך של הזוהר זה ממש מה שקורה במציאות, איך שהעולם זז קדימה בכל התחומים. ואחד הדברים שהוא מוזכר זה התיקון של העולם לקראת הגאולה. הוא כותב על זה, רבי יוסף חיים, בספר, יש לו ספר מאוד חשוב, נקרא דעת ותבונה, שזה הקדמה לחוכמת הקבלה. הוא כותב שם בהקדמה, שמה שהיה פעם קשה ללמוד קבלה והיו הגבלות, הוא אומר, זה בדורנו פחות. למה? כי בדור שלנו, כתוב מפורש בזוהר, שבדור הזה הלבבות ייפתחו, שערי שמיים ייפתחו. שערי חוכמה הילאה ייפתחו, ואנשים ילמדו, ויהיה להם יותר פשוט וקל להבין באופן אמיתי את מה שכתוב בספרים. ויש לזה גם הרבה משמעות הלכתיות, שתכף ניגע בהם. וזה התהליך שיש דבר, נקרא לכם מה הוא כותב, בנייר בן יהודה, הוא אומר, בגמרא כתוב, לא לאכול זוגות. מה זה דבר לא לאכול זוגות? אל תאכל, אל תשתה שתי כוסות יין, או ארבע כוסות יין. מה המבואה זה מסכת פסחים לגבי ארבע כוסות? למה? כי יש בזה התקנאות של הקליפות. הוא אומר, היום אף אחד לא מקפיד בזה. אומר, למה לא מקפידים בזה? כי נחלש כוכף לסתרא אחרא. אז במילא כבר אין מה לחשוש. והנה, תהילות להל שנתבטל נזק של הזוגות, מפני שהסתרא אחרא נחלש כוחה. בתחילה נתבטל בארץ ישראל לפני קדושתה, ואחר כך נתבטל גם בבבל. כן? דוגמה. עוד כותב במקום אחר בסנהדרין, בספר בנייה בן יהודה, כותב, בזמן הזה שנחלשה הסתרא אחרא, גם כוחם של כשפים נחלש, שאינם מצויים, אתה מדבר עם הכשפים, מה זה כשפים? אין דבר כזה בעולם, כשפים, הכשפים, אין כשפים. אין כשפים, ברוך השם שאין כשפים. אשרן ומתו וחכה לשם כשפים. פעם העולם היה מלא מהקליפות האלה. מצרים הייתה מלאה מהם. ברוך השם העולם נטהר מהם. ברוך השם.
וגם השדים אומר אותו דבר, נתמעטו, אין, העולם נטהר מהקליפות האלה, מהשדים, מהכשפים, היום אתה, אתה תגיד שדים לך, אה, אתה בטח פרימיטיבי אתה, כשפים, אה, אתה פרימיטיבי, למה פרימיטיבי? כי זה ברוך השם לא קיים, למה? כי נחלש כוחה של הקליפה בעולם, נחלש כוח הסיטרא אחרא, וזה הולך, וכל הזמן הולך עוד ונחלש, הולך עוד ונחלש. כל יום שעובר, השם הזה מים טהורים, כל יום. כל יום הזה מים טהורים, יש יותר בעל לתשובה. ואנחנו גם חוזרים בתשובה. כל יום הזה אתם מים טהורים, ואת רוח הטומאה האוויר מן הארץ. כל יום נחלש עוד ועוד ועוד ועוד. אתם גם רואים את זה בחוש, איך הרשעה שהקיפה אותנו כמו, ורצתה לאכול אותנו, איפה הם? איפה הם? איפה מצרים? איפה סוריה? איפה הם? את רוח הטומאה האוויר מן הארץ. איפה סדאם חוסיין? את רוח הטומאה האוויר מן הארץ. איפה כל הקליפות האלה? איפה הם? רחמנות. לא, אל תרחמו עליהם, אין צורך. לא צריך לרחם עליהם. את רוח הטומאה האוויר מן הארץ, השם האוויר, ואתה רואה את זה בחוש. מה? ברוך השם. וזה באמת דבר פלא גדול, גם הרב קוק כותב באגרות ראייה, הוא אומר, יש כתוב בגמרא על כמה אנשים שלא יכולים לחזור בתשובה. כתוב שמי שלא עלינו עבד עבודה זרה, אין לו, אין תשובה, כל בעיה לא ישובון. מי שעדוק בחטא לא יכול לחזור בתשובה. תשובתו זה פטירתו. הוא אומר, זה היה פעם. כשהעבודה הזרה הייתה עבודה זרה, אומר בדורנו, זה כבר לא עבודה זרה, גם עובדיה לא מאמינים לה. זה פולקלור, מעשה אבותיה בידיהם. ממילא, גם זה התומעה שלה אחרת, ואם אדם נפל בה, זה סתם נמשך, עשה שטות, יכול לחזור. ואני ראיתי אנשים, לא עלינו ולא עליכם, שנפלו שם בקליפות האלה, סתם נסעו להודו, עשו שטויות. וחזרו לפה, וחזרו בתשובה שלמה, ובעיה ישובים. איך ישובים? איך אתה גמר אומר את כל בעיה לא ישובים? אומר, בדורנו, זה הקליפה שלהם קלושה ודלה. נמחקה כבר, נמחקה, זהו. גם סטלין נמחק, כל הכפירה אפילו נמחקה. לך שם ברוסיה, תראה הכל מלא אנשים מאמינים. לך לסין! שזה היה מעצמת הכפירה השנייה, גם שם הכל, כל הכפירה נחלשה. היה אצלי שבוע מישהו מסין. אמרתי לו, לא, איזה קומוניזם? אומר לי, גמרנו קומוניזם, איננו, אין כלום. נגמר, נגמר. אנחנו רואים בחוש איך את רוח הטומאה האוויר מן הארץ, וזה יש לזה משמעות. למה? כך כותב מרן הרב, אבא עליו השלום, כתוב בזוהר, בספרי התיקונים, כי בעקבות הדמשיכה תרבה הדעת, וכדירי קרים ליום המשיכה, אפילו אנה רבי עדי אלמה, אפילו האנשים הצעירים, זמינים לאשכחה רזין תמירים דחוכמותה. גם הם יזכו להבין את סודות התורה. רזין תמירים דחוכמותה. וכן כותב בתיקונים, דבדר הבטרה, בסוף יומיה התפרנסו מעל חיבור הכוונה מהזוהר. ולכן הוא כותב שבדורנו, דור הגאולה, נתגלה, כך כותב בעל הרוקח. ולכן בדורנו, כתב רבי יוסף חיים, הרבה הלכות שמקורם בזוהר. אומר, למה בדורות הקודמים זה לא נכתב? אומר רבי יוסף חיים, כי בדורות הקודמים לא היה אור כזה שיכול לקלוט את האור של הזוהר. היה בעולם הרבה רוח טומאה, אבל בדורות שלנו, מה זה שלנו? שלא, לפני 100 שנה, כבר השם העביר, התחיל להעביר את רוח הטומאה מן הארץ. כבר התחיל להעביר את רוח הטומאה מן הארץ, וכבר יש אפשרות ללמוד. וזה בימיו לפני 100 שנה, זה לפני השואה. לפני שמחקו את סטלין ולפני שמחקו את היטלר. הוא כבר אומר, התחיל רוח הטומאה לעבור מן הארץ. הוא כבר אומר. תגיד, במה עבר רוח הטומאה?
איך עבר רוח טומאה? אתה אומר, יש את שני הרשעים האלה בעולם, איך עבר רוח טומאה מן הארץ? אני אגיד לכם, יש דבר מעניין, שאנחנו לא מבינים אותו. אנחנו חיים בירושלים, מרגישים פה על הכיפק וזה מצוין. אבל בזמן הארי הקדוש, הארי אומר, אי אפשר לגור בירושלים. מרוב קליפות שיש פה. אי אפשר, ברח מירושלים. אי אפשר לגור פה. רבי חיים ויטל בא לירושלים ברח. החידה בא לירושלים ברח. רבי ירושלים ברח, לא יכול לחיות בירושלים. כל כך רשעה הייתה פה, קוצים סביב השושנה העליונה, ממש. וכשרבי יוסף חיים קיבל איזו תרומה גדולה להקים מוסדות בבגדד, אמר, בגדד? מה לא נראה לבגדד? מה, אני לא בגדדי. אני ירושלמי, אני. תבנו ישיבה בירושלים. שלח את הרב בן ציון חזן, שיבנה את ישיבת תורת יוסף בירושלים. שהיא הייתה אולי הישיבה הראשונה, בטח בין הישיבות הראשונות שהייתו בארץ ישראל. פונוביץ' נבנתה רק בשנת תפשין דלת. סלבודקה, חברון, נבנתה רק בתרפד. זה כבר קם קודם מלחמת העולם הראשונה. הקימו ישיבה, את יהודה פלח לפניו גושנה, פלח את הרב בן ציון חזן, תקים ישיבה בירושלים. הוא אומר, אין יהודים בירושלים. עוד בקושי יש יהודים. הוא אומר, מה זה? עוד מעט יבואו. עוד מעט יבואו. מה נבנה בבגדד? בשביל מה נבנה? בשביל סלם חוסם? בשביל מה נבנה? תבנה בירושלים. אמרו, תבנה לך ישיבה, תעשה לך כיסא מזהב, תעשה לך קורסה גדולה, יכבדו אותך. לא רוצה שיכבדו אותי, שיכבדו את השם. לא רוצה שיהיה לי בית מדרש יותר גדול, שיהיה בירושלים בית מדרש גדול. וכשהלך רב בן ציון חזן לבנות בירושלים את ישיבת תורת יוסף, אז כל הנחמדים האלה גנבו לו ברזל, גנבו לו אבנים, גנבו לו הכל, כמו שהם גנבו מהם, גנבו גם פעם. אותו דבר, אותם בני אדם, אותו דבר. אבל הוא אומר, בסדר, אני יודע, יש קוצים סביב השושנה, נלחמים. עוד פעם, עוד קומה, עוד קומה, וזכו להקים ישיבה בירושלים. כשבאו אחר כך העולים מבגדד ומכל הארצות, היה להם ישיבה. חכם, עיניו בראשו. עיניו בראשו, הוא שלח את כל החכמים של בגדד לירושלים. ביניהם את הסבא, הרב סלמן עליו השלום. אמר לו, עזוב את בגדד, לך לירושלים. את הרב מוצפי, את הרב צדקה, את כל הצדיקים הגדולים שלח אותם, תלכו, את הרב טאיה, תלכו לירושלים. מה יהיה עם בגדד? אל תדאגו. לא יישאר פה הרבה זמן. תכינו את הקרקע. נו, זה קליפה גדולה שהייתה, והתבטלה מן העולם. פעם ירושלים לא יכולה לשבת בה, הנה עכשיו בונים ישיבה בירושלים. זה לא רוח הטומאה אוויר מן הארץ. וזה רק היה ההתחלה. התחלה בימיו היו פה כבר כמה עשרות אלפי יהודים, זה לא ארוך אותו, כל הגלות לא יכלו לדרוך פה יהודים. הנה עכשיו זוכים, ברוך השם, בירושלים נקים ישיבה, 50,000 יהודים יש בארץ ישראל. 30-40, לא יודע כמה היה בימיו. הנה, את רוח הטומאה אוויר מן הארץ. אבל זו הייתה התחלה, בימינו, הרבה מים טהורים. הקדוש ברוך הוא העביר על העולם, והרבה טומאה העביר מן הארץ. ברוך השם, ועדיין יש אחיזה של הקליפות בקודש הקודשים. וגם זה עוד מעט יעבור. במהרה בימינו. אז הוא אומר, מכיוון שיש את הרוח הטומאה עוברת מן הארץ, העולם בשל יותר לפסוק על פי התורת הארי והזוהר. ויש דברים מעניינים למשל, שהוא, הרב, אני זוכר פעם נתן שיעור, הרב אליהו, נתן פעם שיעור והסביר, אומר, מה הייתה הגלות של הבן איש חי? שהוא ידע באיזה מידה אנשים יכולים לקבל. זאת אומרת, כמה רוח טומאה יש בעולם, כמה רוח קדושה יש בעולם, ומה יכולים לקבל בזה? זה מה שכתב בספר הבן איש חי. לדעת לפי המידה של הדור. זאת אומרת, בדורנו יש דברים שהוא לא היה, בימיו לא היו עושים, ובימינו עושים אותם. למה? עוד רוח טהרה התפשטה בעולם. עוד קדושה יש בעולם. עוד אוויר ארץ ישראל מחכים, אוויר ארץ ישראל מזדקך. עוד פחות כשפים, פחות שדים, פחות זוגות, פחות קפדות, פחות כל הדבר.
כל זה עוד עוזב את העולם. כך הוא כותב, זה דבר פלא גדול שצריך לדעת אותו כמה שהדבר הזה חשוב. יש שיקשו אליו רבי יוסף חיים, אמרו לו, איך אתה פוסק על פי הזוהר? איך אתה פוסק על פי דברי האריזל? הרי יש לנו כלל שאומר, לא בשמיים היא, נכון? אז איך אתה פוסק על פי אנשים שעם כל גדלותם ומעלתם, זה בשמיים, נכון? ככה הקשו עליו כמה קושיות. האמת היא שהקשו לא רק עליו, גם אחידה ככה פסק. איך אתה אחידה ככה פסקת? וגם היה בצפת חכם אחד, קראו לו רבי חיים סתהון, שכתב את ספר מנהגי ארץ ישראל. אז הוא כותב שם, מנהג ארץ ישראל הוא לפסוק על פי האריזל. מה פירוש על פי האריזל? גם על פי הארי. זאת אומרת, יותר מ... זה לא גם על פי הארי וגם על פי שולחן ערוך, אלא על פי שניהם ביחד. איך עושים על פי שניהם ביחד? זה גאונות. אבל זו הייתה הגאונות של כל החכמים האלה שהיו יודעים איך על פי שניהם ביחד בונים את ההלכה. אז שאלו אותו פעם, שאלו את הרב, איך עושים דבר כזה? אז הוא אמר, מאוד פשוט. אומר, קודם כל, מי המקור על זה שאומר שאנחנו פוסקים על פי הזוהר וחוכמת הקבלה? מי יסד את היסוד המוסד הזה? מי זה? זה רבי יוסף קארו בעצמו. שרבי יוסף קארו כותב, יש הרבה דוגמאות, אבל אחת הדוגמאות נביא מהלכות עלייה לתורה. אז איך הוא כותב? הוא אומר בית יוסף, בסימן קוף ממאלף, מכיוון שלפי דברי הזוהר הקדוש, אסור לקרות אלא אחד בלבד. למה? הוא אומר שבקריאת התורה זה כמו מעמד הר סיני. במעמד הר סיני היה כל אחד, כל גדול ולא יסף, שלא יגידו חלילה, יש שתי רשויות. אז כל אחד אומר השם למשה, תירד למטה, שלא יגידו שניים. אחד דיבר אלוהים. זהו. אז אומר הזוהר, כל קריאה בתורה היא המשך של מעמד הר סיני. ולכן, רק אדם אחד צריך לקרוא. ואסור לקרוא בו את הברכת בלחדוי, ושתקין, ושמין מילה מפומה, כאילו קבלין לה, האישה אתה מטובה בסיני. אתה, ששומע קריאת התורה, צריך לשתוק ולהקשיב, כאילו אתה עכשיו שומע תורה מהר סיני. קול גדול, ולא יסף, לא פסק. לא פסק איפה? בקריאת התורה בבית כנסת. כך הוא כותב. ומן בקרה בוררתה? צריך לדעת שהוא קורא לבד. אז אומר בית יוסף, וכיוון דברי הדברי הזוהר אסור לקרות על אחד בלבד, ועכשיו שנהגו ששליח ציבור הוא הקורא, העולה אסור לקרות, אף על פי שמדברי הפוסקים צריך לקרות. ואם לא יקרא, זה ברכה לבטלה. אומר, מאחר ולא נזכר זה בתלמוד, בהדיה, לא שווקינן דברי הזוהר מדברי הפוסקים. הנה, תראו מה כותב רבי יוסף קארו. הוא אבא של ההלכה, יסוד ההלכה. הוא אומר, נדע לך, אם הזוהר כותב הלכה, זה הלכה. אז הסביר האבא עליו השלום, נו, איך זה יכול להיות? הרי לא בשמיים היא. הוא אמר תשובה מאוד פשוטה. הוא אומר, מה התשובה? כשרבי שמעון כתב את הזוהר, הרי זה אותו רבי שמעון שכתב את המשניות, נכון? זה אותו רבי שמעון. כל הלכה שהוא כתב בזוהר, הוא בירר אותה גם בגדרי ההלכה וגם בגדרי הקבלה. הוא בירר אותה בשני הצדדים גם יחד. מה, יום אחד הוא לומד הלכה ויום אחד הוא לומד קבלה? זה רבי שמעון אחד, זה רבי שמעון א', זה רבי שמעון ב', זה אותו רבי שמעון. אותו רבי שמעון הוא כותב את השולחן, את המשניות,
והוא מדבר על המלאכה שהיא צריכה לגופה, אבל לא שלא מתכוון, וכל אבל מוקצה, והוא עוסק במלאכה, והוא רבי שמעון שכותב את הזוהר. כשרבי שמעון כותב מלאכה, שהבעל קורא, אחד קורא, כמו מעמד הר סיני, הוא בירר את זה גם בכללים ההלכתיים שלו. ומכיוון שהוא בירר אותה גם בכללים ההלכתיים שלו, ממילא זאת הלכה. ולכן רבי יוסף קארו אומר, אם רבי שמעון כותב, ככה עושים. הוכחה, יש הוכחה מעניינת. כולנו מכירים את הגמרא שמופיעה בתחילת מסכת ברכות. תמיד מה שמופיע בתחילת מסכת ברכות זה יסודי התורה. שם יש סיפור, תניא, אמר רבי יוסי, פעם אחת הייתי מהלך בדרך, ונכנסתי לחורבה אחת, ובא אליהו הנביא והמתין לי עד שסיימתי תפילתי. שאל אותי, למה אתה מתפלל בחורבה? אמרתי לו, שלא יפריעו לי עוברי דרכים. אמר לי, היה לך להתפלל בדרך ותפילה קצרה. אומרת הגמרא, אמר רבי יוסי, באותה שעה למדתי ממנו שלושה דברים. א', לא נכנסים לחורבה, גם הסכנה, גם הזיקים, גם מפולת. שניים, אפשר להתפלל בדרך. שלוש, כשאתה מתפלל בדרך, תתפלל תפילה קצרה. כן? כותב ב... כן? שואלים, איך אתה רבי יוסי? רבי יוסי, אתה תנא, נכון? אחד מתלמידי רבי עקיבא. איך אתה לומד הלכות מאליהו הנביא? אליהו הנביא זה הלך, לא בשמיים היא. איך אתה פוסק הלכות על פי אליהו הנביא? איך אתה רבי יוסי לומד הלכות מאליהו הנביא? זה לא דוגמה יחידה, יש עוד דוגמה. אני אספר את גם מסכת ברכות, כשפגש רבי יהודה את אליהו הנביא, עוד תלמיד אחד של רבי עקיבא, אמר לו אליהו הנביא, יצא, כשאתה יוצא בדרך, ימלך בקונך וצא. בבקשה הגמרא, מה זה ימלך בקונך? איך אדם מתייעץ עם הקדוש ברוך הוא? איך? תגיד, תפילת הדרך. ככה אמרת הגמרא. כן? וכך פסק השולחן ערוך. איך פוסקים הלכה כמו אליהו הנביא? כן? כתב אחידה, תשובה. בספר ברכי יוסף, דברי אליהו אלה הם לא מכוח נבואתו. זה מכוח חוכמתו. הרמב"ם כותב בהקדמה לפירוש המשניות, שאליהו הנביא, מלבד היותו נביא, היה אדם תלמיד חכם. רבי שמעון, מלבד כתיבת הזוהר, היה אדם תלמיד חכם. האריז"ל, כתוב, היה לומד שישה דרכים את הגמרא על דרך הפשט, ודרך אחת על דרך הסוד. הוא גם היה תלמיד חכם. הרב היה אומר, חלק מהחידושים שמופיעים בשיטה המקובצת, זה חידושים של האריז"ל, שזה חידושים על דרך הפשט בגמרא. הם היו חכמים שמלבד אותם חכמים בפשט ההלכה, גם היו חכמים בעומק הסוד. וממילא, כשבא אליהו הנביא ואומר הלכה, אומר רבי יוסי, למדתי ממנו שלושה דברים, והגמרא מביאה את זה ממש בתחילת מסכת ברכות. לומר לך, כן, אפשר ללמוד מרבי יוסי, מאליהו הנביא הלכות. ולא אומרים לא בשמיים היא, בהחלט אתה יכול ללמוד אותה הלכה. על סמך זה, רבי יוסף קארו, אמר, אם רבי שמעון בזוהר אומר הלכה, אני לומד אותה וכותב אותה בבית יוסף וגם בשולחן ערוך. ועל סמך זה, בעל הבן איש חי אומר, אם רבנו הארי כתב הלכה, אני לוקח אותה וכותב אותה בבן איש חי הלכה. כי הם ביררו את ההלכה על פי כללי ההלכה של, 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 של הארץ, של ארץ ישראל. לכן רבי יוסף קארו, כשמביא את הדברים האלה של הזוהר, הוא גם בעצמו בירר אותם, בירר אותם, למד אותם, דן בהם וכתב, פסק אותם להלכה. אז מכאן אנחנו לומדים את הדבר הזה, ויש דוגמה על רבי יוסף קארו בעצמו.
רבי יוסף קארו בעצמו, הרי היה לו מגיד שנקרא מגיד נשרים, נכון? המגיד נשרים היה בא אליו ואומר לו, אתה עלה לארץ ישראל, והוא עלה, כן? עלה לארץ ישראל, וגם היה מכוון אותו על הרבה הלכות. אחת הדוגמאות שהוא מביא שם, זה ממתי אפשר לברך ברכת לבנה. אנחנו מברכים ברכת לבנה ממתי? מיום השביעי, מניין המקור הזה? הרי הרמב״ם פסק שאפשר לברך ברכת לבנה מהלילה הראשון. אתה רואה את הנצנוץ הראשון של הלבנה, תברך, כן? ואנחנו נוהגים, על פי הסוד, לברך רק מיום השביעי ואילך. זה מעניין שהוא בשולחן ערוך, בבית יוסף הוא כותב, הרגיל קטיליאק בעל שערי אירוע כתב בתשובה, שאין מברכים אלא עד שיעברו על הלבנה שבעה ימים. ובשולחן ערוך, כתוב שולחן ערוך הלכה, אין מברכים עליה עד שיעברו עליה שבעה ימים. לא כתוב בגמרא, הרמב״ם לא מביא את זה, איך אתה פוסק? הוא פסק על פי זה. המעניין הוא שעל סמך מה הוא פסק, היה לו מגיד, המגיד מישרים בא אליו, לרבי יוסף קארו, והוא אומר לו, בא לך. מסביר לו מה הסיבות שבגלל זה, שבגללם לא מברכים על הלבנה עד שיבואו אליה שלושה ימים. אומר שרמז שבעה ימי בראשית, ומתפרדים כל הכוחות השליליים ממנה וכו'. וברכת לבנה זה כנסת ישראל, אנחנו מברכים אותה, רק מברכים את הלבנה, אז גם עם ישראל שעתיד יתחדש כמו הלבנה, וכן על זה הדרך. ולהלכה הוא פסק לפי הכללים האלה, למה? כי הוא לקח את הסוד שהוא קיבל מן השמיים, ובירר אותו בכללים של לומדים אותם בארץ, ועל פי זה הוא פסק הלכה, ממש כמו שרבי יוסי עשה עם אליהו הנביא. ממש לא דבר. זה הכלל שהחידה מסביר גם על אליהו הנביא וגם על זה. ומכאן יש דבר מאוד מעניין. אני לא ראיתי את זה אף פעם, אבל שמעתי על זה. אתם יודעים שבספרדים אף פעם לא מניחים תפילין בכל המועד. לא בארץ ולא בחוץ לארץ. אבל אשכנזים נוהגים להניח תפילין בחוץ לארץ בכל המועד. אני לא ראיתי את זה אף פעם, כי אף פעם לא הייתי בכל המועד בחוץ לארץ. אבל מי שהיה בטח רע. זה נראה מוזר, אבל זה ככה. באמת, זה מחלוקת הפוסקים. הבית יוסף, בסימן למד א', מביא את המחלוקת. יש פוסקים ראשונים, כבדים, תוספות, ראש וכו', שאומרים שצריך להניח תפילין גם בכל המועד, זה לא כמו שבת. הרשב"א פוסק, שלא מניחים תפילין בכל המועד, ואומר הבית יוסף, ועכשיו נהגו כל הספרדים לא להניח תפילין בכל המועד, כמו דברי הזוהר. מכיוון שהבית יוסף אומר שאנחנו פוסקים כמו דברי הזוהר, אז הוא אומר, אנחנו לא מניחים, כן? ומאחר בתלמוד הדידן לא התפרש, אנחנו לא מניחים תפילין בכל המועד. הנה עוד דוגמה להלכה שרבי יוסף קארו פוסק, בגלל הזוהר כמו שפסק, כן? אבל הרמ"א לא מקבל את זה. אומר הרמ"א, אנחנו מניחים, ויש אומרים שכל המועד חייב בתפילין, וכן נוהגים בכל גלילות אלו להניחם במועד ולברך עליהם. כך כותב הרמ"א. כן? מחלוקת בין שולחן ערוך לבין הרמ"א. נו, מה עושים בארץ ישראל? מישהו פעם ראה בארץ ישראל שמישהו מניח תפילין בכל המועד, ספרדים או אשכנזים? אין דבר כזה. למה אין דבר כזה? אז אומר השל"א, השל"א חי אחרי האריז"ל, 70 שנה אחרי האר"י, טבריה. אומר השל"א הקדוש, אנחנו, יושבי ארץ ישראל, נמשכים אחרי פסיקת הזוהר. ואנחנו בארץ ישראל לא מניחים תפילין בכל המועד. אומר, למרות שהרמ"א פסק שחכמי האשכנזים כן מניחים תפילין בכל המועד, אנחנו בארץ ישראל נמשכים אחרי פסיקת הזוהר. זה דבר פלא, איך זה יכול להיות? הלכה לכאורה לא מכירה גבולות. אותה הלכה בניו יורק, אותה הלכה בלוס אנג'לס, אותה הלכה בקנדה, אותה הלכה בתוך אמריקה. מה זה משנה? למה אתה אומר שאם אתה גר בחוץ לארץ, תניח תפילין בכל המועד, אם אתה גר בארץ ישראל, אז תניח תפילין בכל המועד. למה? מכיוון שבארץ ישראל יש אור יותר גדול.
אוויר הדור הזה מחכים. פה יש פחות קליפות, כמו שהבית, רבי יוסף קר, רבי יוסף חיים כתב, אומר, כשעבר רוח התומה, אבל בהתחלה עבר רוח התומה מארץ ישראל, אחר כך עבר גם מכל העולם כולו. אבל הוא אומר, בהתחלה העולם מתבשם, העולם זוכה להבין הרבה יותר מושכלות. העולם זוכה יותר לדעת את השם, עד שנגיע לדברים שבהם מלאה הארץ דעה את השם כמה מלאה מכסים. אבל אנחנו בדרך, זה בא, זה צומח לאט לאט, תצמח דוד עבדך מארץ תצמיח, זה צומח, אנחנו מבקשים שיהיה מהר, אבל בטבעו עץ צומח לאט, וגם צמח דוד צומח בקצב שלו. מתפללים שיצמח במהרה. מכיוון שתהליך צמיחה, זה לא בבת אחת פתאום העולם יהיה אדיוט, ויום אחד מלאה הארץ דעה את השם. זה תהליך שבו העולם מתפתח, ולאט לאט העולם מלא ידעת את השם. אז אומר רבי יוסף חיים, זה מתחיל בארץ ישראל, זה נמשך לחוץ לארץ, לאט לאט מתרבה החוכמה, ממילא הולך הבערות, הולכת הטיפשות, הולכת האכזריות, הולכת הרישות, הולכת האלילות, הולכת הטיפשות. והעולם זוכה ונתהר. וככל שהוא יותר זוכה ונתהר, יש לו יותר מקום להכיל את האורות של הזוהר, ואת האורות של הארי, ואת האורות של כולם. ולכן, אנחנו רואים את זה בחוש, בנושא של הנחת תפילין, איך בארץ ישראל כן מניחים, לא מניחים תפילין בכל המועד, כי מרגישים את חול המועד כמו שבת, ובחוץ לארץ לא מרגישים את חול המועד כמו שבת, אלא כמו יום חול ומניחים יום תפילין. יש עוד דוגמאות הלכתיות מעניינות, אבל אחת הדוגמאות היותר מעניינות זה הנושא של תפילה. בתפילה זה ממש נושא שבו כמעט כולם פוסקים כמו הזוהר והקבלה. כל אחד שיקח סידור בידו, יודע שהסידור שהוא מחזיק בידו, זה נוסח הארי. איך שהארי זה כתב בשאר הכוונות, זה נוסח התפילה. זאת אומרת, גם בדברים אחרים, יש אתה אומר, פחות מקבלים, יותר מקבלים, נוסח התפילה, נגיד גם נוסח של כל הספרדים, נוסח חב"ד, נוסח ספרד, מה זה נוסח ספרד? נוסח ספרד של האשכנזים זה נוסח של האריזל. יש נוסח אשכנז שהוא לא לפי האריזל, ויש נוסח ספרד שהוא נוסח האריזל. מה יותר מצוי בארץ ישראל? ספרד או אשכנז? אז זה דבר מעניין. ארץ ישראל, הנוסח היותר מצוי בנוסח ספרד, חוץ לארץ, הנוסח היותר מצוי בנוסח אשכנז. למה זה? למה זה? כי זה שוב, אותו עניין. כמו שראינו בתפילין. בארץ ישראל, יותר, הלבבות יותר פנויים לקבל את תורת הארי. אוויר הדעת שלו מחכים, יותר מאפשר לאנשים לקבל את את הפנימיות, את עומק הפנימיות, את עומק הקדושה, את עומק החיות של התורה. וזה ממש פלא הדבר הזה, אבל זה עובדה. איך זה קורה? וגם דבר מאוד מעניין, ברוב ההלכות אנחנו פוסקים בהלכות תפילה כמו מנהג הארי. אתן לכם דוגמה, דוגמה מאוד מעניינת. על פי ההלכה, נשים לא מברכות על מצוות עשה שהזמן גרמה. אבל בתפילה כן. זאת אומרת, לפי מה שכותב פוסקים, הכף החיים והבן איש חי וגם מסורת אבות, נשים מתפללות את התפילה כמו שגברים מתפללים. אם קריאת שמע וברכות קריאת שמע וברכות, הכל אותו דבר. אותו דבר. מה? לזמנים פחות, אבל להשתדל שכן.
אבל הוא אומר, אני מדבר קצת על עצם העובדה שהיא מברכת ברכות קריאת שמע. יש פוסקים אמרו, אישה לא יכולה לברך ברכות קריאת שמע. למה? כי זה מצוות עשה של זמן גרמה. אומרים שזה מצוות עשה של זמן גרמה ופטורה, אבל מנהג אימותינו, מיורה דורות, כן לברך את כל ברכות קריאת שמע. ושאלתי את הרב, הרב אמר, ככה אנשים צריכות להתפלל עם קריאת שמע וברכותיה. עם שם המלכות, כרגיל, הכל כרגיל. הכל כרגיל. למה? ויותר מזה, נשים מברכות על הלולב. למה? כי זה חלק מהתפילה. חלק מהתפילה. חלק מהתפילה, כן. מה שנהגו, נהגו. מה שנהגו, נהגו. יש כאלה שמקשיבים, איך? איך? אז כותב רבי יוסף חיים, במקום מנהג, במקום שיש מנהג, אנחנו הולכים על פי המנהג, ולא אומרים ספק ברכות להקל. אין ספק ברכות להקל במקום מנהג. ובזה, ככה נהגו, וכך הוא פוסק. כך הוא פוסק. אגם שיש מקומות, גם רבי יוסף קארו, מה שפסק, פסק לא במקום שיש מנהג, אבל במקום שיש מנהג, ככה נהגו. וככה רב עליו שלום היה מורה לעשות. הוא אומר, מה המורה לעשות? לברך על כל ברכות קריאת שמע כדרכם. שוב למה זה? כי אנחנו בנושאים האלה, כמו איך אומר השלן, נמשכים אחרי הזוהר הקדוש. נמשכים אחרי הזוהר הקדוש, והזוהר הקדוש אמר מה שאמר, אנחנו נמשכים אחריו. אפשר להסביר את זה, מה המהות של זה, אבל זה עוד דוגמה, לבא למצב שבו כולם נמשכים אחרי הזוהר הקדוש, זה דוגמה לברכת הנותן לערב כוח. ברכת הנותן לערב כוח, זה ברכה שלא מוזכרת בגמרא. אבל, נהגו לומר אותה בכל מקום, וכותב אחידה, מתפשט בכמה קהילות לומר ברכת הנותן לערב כוח, אף על פי שהשולחן ערוך לא פסק, ומאחר שרבנו הארי זה כתב שיש לו אמרה ופירס סודה, כן ראוי לעשות. הוא מסביר גם למה. באמת, כולם מברכים אותה. יש אומרים, איך אתם מברכים אותה? הרי יש בזה מחלוקת הלכה, ובכל מקום שיש מחלוקת הלכתית, אז ספק ברכות להקל, אז למה מברכים אותה? באמת, כולם מברכים את הברכה הזאת. למה כולם מברכים את הברכה? כי בכל נושא התפילה, אנחנו הולכים אחרי הארי הקדוש. זאת אומרת, יש נושאים שבה אתה אומר, עוד לא הגענו למדרגה. אנחנו עוד לא הגענו למדרגה הגבוהה של הארי זל. אז חלק מהדברים אנחנו עושים, חלק מהדברים אנחנו לא הגענו עדיין. אבל בנושא תפילה, כולם הולכים אחרי הנוסח שלו, כלפי פסקי ההלכה שלו, כולל ברכת הנותן לערב כוח, ובאמת זה דבר פלא גדול. ולכן, כך כותב הארי, גם בפרי עץ חיים, גם בכמה מקומות, והחידה שהיה פוסק הלכה, אומר, מכיוון שהארי זה פסק, אנחנו פוסקים כמותו. כי גם הארי זה היה איש הלכה. והרב, הרב השלום תמיד היה מזכיר ואומר, צריך לזכור, עיקר העבודה שלנו זה לחבר את הפסיקה של ההלכה עם הפסיקה של הקבלה. זה לא שניים שונים. אנחנו הולכים כמו הקבלה ושוכחים את ההלכה. בשום אופן לא. הרב היה כולי של הלכה. בן איש חי כולי של הלכה. אמרנו מקודם הפחח, רבי חם מנחם מנשה, היה כולי של הלכה. איש הלכה. אבל הם אמרו, אתה חייב לקחת את ההלכה עם הנשמה שלה. עם הקדושה שלה. עם הלשם ייחוד שלה. עם הרצון החזק, עם העוצמה, עם ההתלהבות, עם החיות, עם השראת השכינה שבתוכה. לא לקחת את ההלכה, מה חובתי ואעשנה, מצוות אנשים מלומדה. זה מה שכותב ירמיהו, שזה סיבה לגלות.
בתיאור אתה נותן מצוות אנשים ולמדע, זה סיבה לגלות, זה סיבה לחורבן. אנחנו מחפשים סיבות לגאולה, סיבות לעלייה, סיבות לבית מקדש. בשביל סיבות לבית מקדש צריך מצוותן אותי בכל האש ובכל החום ובכל הלט ובכל הכוונה ובכל המחשבה. ותהי מצוותן אותי עם כל עצמתה אותה מענה. ותהי מצוותן אותי לאהוב את השם בכל אהבך, בכל נפשך ובכל מאודך. עם זה בונים בית מקדש. לא עם מצוות אנשים מלומדה. ולכן כל החכמים האלה ניסו להכניס בתוך ההלכה כמה שיותר קדושה, כמה שיותר נשמה, כמה שיותר חיות. רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, כשכתב את ספרו, אז מה שאנחנו מכירים היום, יש הקדמה שעל פי הקבלה, ואחר כך יש את פסקי ההלכות. וגם יש כאלה מדלגים על ההקדמה, מתחילים לשם עם ההלכות. הוא לא כתב שתדלג את זה, כתב שתקרא את זה. אבל בבסיס היה עוד יותר קטעים, והפרידו אותם, המדפיסים אמרו אין לנו מספיק נייר. אז לקחו חלק, שמו את זה בבן איש חי דרשות, וקיצרו את הספר בבן איש חי, ממה שתכנן אותו רבי יוסף חיים, ועשו אותו רובו הלכות וקצת נשמה. אבל בפי התוכנית שלו, היה צריך להיות שם הרבה יותר חלק הנשמה. כי הוא אמר, אנחנו בדור שצריכים הלכות עם נשמה, מצוות עם התלהבות, תפילה עם קדושה, חיים עם אהבת השם. זה הגאולה, אנחנו בדור הגאולה. חבל לבנות בבגדד, לבנות בירושלים, חבל לקיים מצוות כמו שקיימנו אותם בגלות, לקיים אותם כמו שמקיימים אותם בעת הגאולה. וזה היה הכיוון ההלכה שלו ופסיקת ההלכה שלו, כיוון הדרך שלו. גם אמרנו שנזכיר את החכם מנחם מנשה, כשהוא כתב את הספר שלו, אהבת חיים, זה ספר ואינו ספר הלכה. אבל מה המיוחד בספר הזה? שהוא כולו מלא סיפורים של התלהבות מצדיקים, מחסידים, גם ספרדים, גם אשכנזים. למה? כדי ללמד אותנו גם קודם כל שכולם עם אחד. ודבר שני, שאתה מקיים את ההלכות, שימו לעליך את הצדיקים הגדולים. איך הם קיימו מצוות? גם אתה קיים מצוות כאותם. ובוא תדבק. ביחד. אתה רואה איך הבעל שם את המסע? ובוא תדבק. רואה איך המגד ממה זאת עושה? ובוא תדבק. רואה איך רבי יוסף חיים המסע? ובוא תדבק. איך רבי יעקב בוחציר המסע? ובוא תדבק. הוא לא שילב אותם כי זה נוח לו. הוא שילב אותם כי זה לכתחילה, כך צריך לעשות. ככה זה דרכה של תורה שהיא בדור של גאולה. אנחנו מזכירים את התורה של הצדיקים האלה, מכיוון שאנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא מקיימים תורה מעצמנו. אנחנו, גם הרב בטח, הרב עליו השלום, כל התורה שלו, הייתה המשך לרבותיו. מה שהוא, רבותיו עשו, הוא המשיך אחריהם. הם לימדו את הבן איש חי, ואותה צורה שהם לימדו, הוא לימד. איננו ראו, כמו שאתה אומר. איננו ראו שהרב ככה עשה. תורה ששכינה שורה עליה. תפילה ששכינה שורה עליה. אם שכינה שורה עליה, איך היה קורה כל ה... ברכות שלו היו מתקיימות. לא היו מתקיימות, חלילה. איך הברכות שלו התקיימו? איך התפילות שלו התקיימו? כי שכינה שרתה עליו. איך שכינה שורה עליו? אם אדם מתאמץ שתשרה עליו שכינה, שורה עליו שכינה. וזה, ככה היו רבותיו. הפכה עליו השלום, כשהיה מברך, היה מתקיים. היה גוזר, היה קורה. למה? שכינה שרתה עליו. יש סיפור רבי יוסף חיים, שפעם אחת היה שם הצפה בבגדד. אמרו לו, אמר מה, איפה, לקח פתקה, כתב עליה משהו, אמרת לה, שם משהו, שים את זה למים, היום רעב הרמוס. תן למקרא ואני אענה אותו מדברים ואני אשמע. שכינה שורה עליהם. שכינה שורה עליהם, הם, ותגזור אומר, והיה קום לך.
וכך הרב שעשה מה שעשה, לא בעצמו עשה, המשיך דרך רבותיו. המשיך דרך רבותיו, שכינה שורה עליו. אתם תלמידים של הרב. ובתור תלמידים של הרב, גם אתם צריכים שתשרה עליכם שכינה. שתשרה עליכם ברכה. שתשרה עליכם קדושה. שתשרה עליכם ברכת הרי הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי. כל הצדיקים העליונים. שנזכה לגאולה שלמה ובאה במהרה בימינו אמן. רבי חנניה בבקשה. תורה ויעדים.